שלום, שמי ג'קומו. אני עומד בשבועות, בחודשים הקרובים, להביא לפניכם סדרה של בישול איטלקי. אני אלמד אתכם איך לבשל בישול איטלקי בבית, בישול איטלקי אותנטי, כמו שמבשלים באיטליה. אני אלמד אתכם להכין פסטו, אנטי פסטי, שזה לא רק ירקות כמו שנהוג לחשוב בארץ. נתעסק במנות עיקריות, באפייה איטלקית, בכינוחים המדהימים שיש לאיטלקים, ועוד אספקטים שונים של המטבח האיטלקי. בנוסף לכך, אני אשתדל גם לראיין אנשים שעוסקים בתחומים שונים של בישול, שקשורים, של אוכל, שקשורים למטבח האיטלקי, כמו שמן זית, יין וייצור גבינות. אני עד היום כתבתי כמה וכמה ספרי בישול, שניים מהם עזלו כבר מן השוק, האחד מהם הוא כל הרטבים לפסטה, והשני אנטיפסטי ועוד, שניהם, כמו שאמרתי, כבר לא נמצאים בשוק. לפני חודשיים בערך הוצאתי לאור ספר חדש שנקרא לעשות גבינות בבית, והספר הזה הוא ספר מתורגם שאני ערכתי והתאמתי לתנאי הבישול בארץ. ספר נוסף שעומד לצאת לאור ממש ממש בקרוב, מדריך מלא לבישול איטלקי, קורס מלא לבישול איטלקי, יש בו את כל מה שתרצו למצוא על בישול איטלקי. בסדרת הסדנאות שאני אעביר לכם, אנחנו נתרכז, כמו שאמרתי, כל פעם בצד אחר של המטבח האיטלקי, ואני אלמד אתכם לבשל כמו שמבשלים באיטליה. זה לא יהיה בישול מסובך, זה לא יהיה בישול מורכב, הכל יעשה במטבח הפרטי שלי, ואני מקווה שאתם אחרי כמה וכמה פגישות שיהיה לכם איתי, תוכלו לצאת לדרך ולהכין ארוחות איטלקיות באמת כמו שצריך להכין. ארי ולרצ'י.